כל עניין ההפגנות, זה יכול להיגמר ברצח. קל. ההפגנות הן לא באמת נגד ביבי נתניהו. ההפגנות הן נגד כל אחד ואחד מאיתנו, שהוא ימין ולא שמאל. שהוא דתי, מסורתי, מאמין, מתפלל בכותל, הולך, שומר שבת, יש לו זיקה ליהדות, הולך לשיעורי תורה, בוחר ימין. ההפגנות זה לא נגד ביבי. ביבי פשוט כביכול היום מייצג את כל מה שאמרתי. כביכול ביבי מייצג את כל המחנה הלאומי הימני. במה שהם נלחמים היום בביבי, הם נלחמים בכל אחד ואחד מאיתנו. קודם כל בעזרת השם, אני מקרב, כולנו צריכים להתפלל לבורא עולם. תראו לכם, ההפגנות האלה הן לא נורמליות. מכל ההיבטים והבחינות. ההפגנות האלה ממומנות על ידי תנועות קיצוניות, שמאלניות, שונאי דת, יהדות, מסורת, תורה וישראל. זה מי שמממן אותם. תבינו, האנשים ששם זה לא אנשים שבאמת כועסים על המצב הכלכלי. אני אומר לך ש-99% מאלה שמפגינים הם לא יהודים. הם ערב רב, הם הפסולת שבפסולת שבאנושות. זה אנשים לא יהודים שהמכנה המשותף להם זה שנאת הדת, המסורת, היהדות, ארץ ותורת ישראל. והם לקחו את האיש הזה עכשיו, שמה שעושים לו, אני לא יודע מי ממכם זוכר, אני הייתי עוד ממש ילד שדיברו על זה בבית, אבל זה מה שעשו למנוח, זיכרונו לברכה, אוהב דת ויהדות מנחם בגין. זה מה שעשו למנחם בגין. ככה הורידו את מנחם בגין, והאיש הזה מנחם בגין סיים את חייו בצורה אכזרית מאוד. בעניות, בבדידות, בתשישות, ובחוסר כוח. רק עם הקרובים שראיתי כמה כתובים שהוא היה אחוז רק באמונה ובאלוקים. הוא גם היה מדבר על זה מול הקרובים ופעמים בודדות גם מול הרחוקים. כמה פעמים הוא אמר השבת המלכה וזעק, ואיך הוא נלחם על הקול הספרדי. אנחנו צ'חצ'חים, הוא אמר, כאילו המרוקאים צ'חצ'חים. עוד לא היה עם כזה בעולם, בעלי מלאכה, סנדלרים, חייטים, בעלי עגלות, שבת, מלך היה איש, מלך, הילדים סביב השולחן, שבת מלכתה, בואי קלה, בואי קלה, כל יהודי מלך, בעיר אין תנועה, אין תזוזה, אין עגלה, שקט מוחלט, גם הגויים מכבדים את השבת, וסלוניקי הנמל היה סגור. וזה גם מה שעושים היום. קוראים לאבישי בן חיים, דוקטור אבישי, איש מאוד, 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 מאוד לבבי, מי שמכיר אותו אישית, אני לא. אבל אומר לי שהאיש הזה הוא מאוד רגש ולבבי, ואוהב את האמת בדרכו שלו, באמונה שלו. ופשוט לראות סרטון שמרביצים, מכים, מעיפים, מתוקף תפקידו ועבודתו, ככה לא מתנהגים יהודים ליהודים. אפשר לתת ביקורת, אפשר לחלוק אחד על השני, אפשר להגיד דברים אחד על השני, אפשר גם... אבל יש גבול וזה עדיין. וזה להגיע למצב שכמעט רוצחים יהודי פה, אלה שהם לא יהודים, ודאי לי ערב רב, שהם נלחמים לא בביבי, הם נלחמים פה בכולנו. שהם לא מסוגלים שהשלטון פה הוא ימין ולא יהיה לעולם שמאל. קראו לביבי מחבל. בזמן שמי שאומר את זה הוא בעצמו מחבל, או שותף למחבלים, על זה לא מדברים. אתה יודע, עשו תנועות מגונות כנגד אשתו של ראש הממשלה. אבל איפה כל התנועות הליברליות, הפמיניסטים, שאוי ואבוי לפגוע בכבוד הנשים, שעשו כזה מעשה על ראשה ופרצופה ועל דמותה של אשת ראש הממשלה שרה נתניהו? הרי זה לא אנושי. אבל כל עוד זה לפגוע בימין זה מותר. אתם יודעים, ההפגנה הזאת מכילה אלפים בודדים של אנרכיסטים, חולים בנפש, לוקים בנפשם, ממומנים על ידי תנועות אירופאיות, שונות דת ויהדות. ואתם יודעים, הם מקבלים על זה המון כסף, לא מעט, לכן הם יכולים להישאר שם ולישון שם. אין להם בעיה תקציבית. הם נלחמים כנגד ראש ממשלה. סיימו גם את השמות שלהם, הם מממנים. הם גם
נלחמים סביב הבית והמשפחה שלו. אבל השיטור רגיש שלהם, הממסד, המשפט, רגישים אליהם. אתם יודעים, הם נלחמים בראש הממשלה בגלל שהוא ימין. אבל לפני 15 שנה, אני זוכר יום ולילה בתור אדם חילוני, ישבתי ובכיתי על פינוי ההתנתקות. אתם יודעים, בפינוי הזה פינוי יהודים עם כיפה. ימין, אנשי צבא, מסורת, דת, ציונות דתית. אנשים שהם ימין, אנשים שהם מסורת. זה אנשים שהפגינו ועמדו עם דגלים בוכים כי עקרו אותם מהבתים שלהם. אותם אפשר להבין. לקחו בן אדם מתוך הבית, הוציאו אותו, הוציאו את הקברים של אבא שלו וזרקו אותו. עד היום חלקם גרים בקרוונים ואוהלים. אני בכיתי איתם בכי שלא רק שהיה לי זכות, הם גם היה חובה. כי הוציאו יהודים מהבית שלהם. ואתם יודעים איך התנהגו החוק במדינה? סוסים, שוטים, מכות, צבא שלם שעיקה, גמר, שבר, יהודים עם לב שבור שהוציאו אותם מבתיהם. כל הדורות שהיו מתחננים פה, אחים יקרים, אחים יקרים, אל תשלח ידך אל הנער. מה עכשיו? ניתן את בית הכנסת הזה שיהיה מסגן, או נפוצץ אותו? הזדכינו לשם, זה יהיה. והיה להם על מה להפגין, היה להם על מה לבכות, היה להם על מה לעמוד שם ולזעוק. וקרו ושברו אותם, ואותו אחד, הראש שהיה, אמר שברו להם את העצמות, פרקו אותם, רק ככה מתנהגים עם חרדים ודתיים. תנו להם. היה כן. ככה התנהגו ליהודים שבסך הכל עקרו אותם מהבתים. ואלה, יש להם בית, כסף, יש להם ארוחות בוקר, גורמה, וארוחות ערב מטורפות שאתם ואני לא אוכלים. אותם לא עקרו מהבתים. הם לא אלה שכרגע סובלים מהמצב הכלכלי. וגם ביבי לא זה שהמציא את הקורונה. אז בואו, אין פרופורציה. ואיך מתייחסים אליהם? לא סוסים, לא עלות, לא מכות. חיבוקים, ליטופים, קחו את הזמן, ימים, שעות. אתם יודעים למה? כי זה הבדל בין שמאל לימין. בין קדושה לטומאה. הכוח של הסטרחה והטומאה היא חזקה יותר מהקדושה. אבל בסוף, הקדושה תנצח. אנחנו בחנוכה קוראים את זה. חלשים מול חזקים. מעטים מול רבים. אנחנו, בשפה שלנו, נפולים מול גיבורים, עשירים מול עניים, שחור לבן מול צבעוני. הם רבים, הם חזקים, להם סוגרים שלושה ימים את הכבישים. אנחנו תהלוכת ספר תורה של שחור לבן כזה, שלוש שעות גג ביתר, עם ליווי משטרתי. תשלחו לי רבותיי, אני באתי מן המחתרת הלוחמת, אני לא מפחד מפני אף אחד, אני אומר לו את האמת בפניו, אין לי שום סיבה לפחד. אנחנו ראינו את המוות לעינינו כל יום. אז כשהוא אומר דברים כאלה, אני לא אשיב לו? אינני יודע מה שקרה עם עמי, אינני יודע מה שקרה עם משפחתי, אינני יודע מה שקרה עם אחותיכם ואחיכם, מה, אינני יודע? ואני לא אשיב לו? נשיב אותי לו, כמו שצריך, ידידי. אני לא מוותר אפילו על מילה אחת ממה שאמרתי. ואם יש כמה יפי נפש שככה יחילו לעקם את האף שלהם, יהיה להם אף עקום.